שלום חברים, ברוכים הבאים למיזם המשותף של אופקים, בית הספר ליחסי עבודה וזמן אמת. היום פשוט נצלול למקרה, פשוט ניקח דוגמה. בביקורת של משרד הכלכלה בחברה מסוימת, משרד הכלכלה דגם, ראיין, בדק 6 עובדים. אחרי שהוא ראיין אותם במקום העבודה, אם אגב לא ידעתם, יש לו סמכות להיכנס למקום העבודה ולהפריע לכם בעבודה ולראיין עובדים במקום. הוא דרש תלושי שכר של 4 מתוך 6 העובדים האלה, 2 היו עובדים שעתיים, שכר שעתי, ו2 היו עובדים במשכורת עם השלמה לשעות נוספות גלובליות. במקרה של 2 העובדים השעתיים התברר באותו חודש, למרבה המזל, במרכאות, שהם חרגו בחצי שעה, כל אחד מהם בחצי שעה, מעבר ל-12 שעות המותרות. התוצאה פה הייתה קנס של 35,000 שקל לעובד למקרה, היינו 70,000 שקל במקרה הזה. ושני העובדים האחרים, כשבדקו את השעות, ראו הסדר שכר שהוא מוכר לנו מכמה מקומות, שכר יסוד, שכר מעבר לכך של שעות נוספות גלובליות, וכשערכו את ההשוואה בין השעות שהעובדים ביצעו בפועל לבין המשכורות שלהם, ראו שפשוט יש יותר מדי שעות נוספות ויש מעט מדי תשלום. אנחנו בבעיה, חברים, אנחנו בבעיית אכיפה מוגברת, ולעיתים יש לנו הסדרים בני 5 ו6 ו8 שנים, ולפעמים אנחנו לא בדיוק דקדקנו והכרנו את החוק על בוריו. אז נכון שאנחנו מספקים הדרכות, ונכון שאפשר לבוא ולהשתלם וללמוד על כך. השאלה היא מה קורה כשיוצאים מההשתלמות. מה קורה ואיך מיישמים את זה בתוכנת השכר. בהחלט, אז כמו שאפשר לראות ואפשר להבין, יש הרבה פרטים והרבה דרישות מבחינת החוק. ואני לא חושב שעסק יכול וצריך לזכור את הפרטים מדי יום ולהתעסק עם זה מדי יום. בשביל זה יש תוכנה. אנחנו נמצאים בעידן שהטכנולוגיה סובבת אותנו מכל הכיוונים, גם בבית, גם בחיים הפרטיים וגם במקום העבודה, ובסופו של דבר היא משרתת אותנו, היא הופכת את החיים לנוחים יותר, לפשוטים יותר, לבטוחים יותר, וגם בתחום הזה זה אמור לעבוד באותה צורה. כלומר, ברגע שלמדתי והבנתי מה דרישות החוק, אני מטמיע אותם בתוך תוכנת השכר, ומפה דברים ימשיכו ויעבדו באוטומט. כלומר, חישוב השכר ברמה יומית, ברמה שבועית, ברמה חודשית, עם כל ההתניות ובהתאם להסכמי העבודה או ההסכמים הקיבוציים שחלים על אותו ארגון, מחושבים אוטומטית, ואותו ארגון, מי שמנהל את העסק, יכול להיות שקט ורגוע. למעשה יש גם התראות מיידיות, סיפרת לי, יש התראות שבזמן אמת, תרתי משמע. בהחלט, יש אפשרות לקבל התראות בזמן אמת לגבי חריגות, ובהתאם להתראות האלה להבין האם אנחנו עומדים בדרישות החוק או לא עומדים בדרישות החוק. יפה, אז חברים, אם ככה יש לנו הצעה בשבילכם, אתם יכולים להיכנס כאן בלינק ולקבל מאיתנו מידע על המסלול המשולב שלנו, שהמטרה שלו היא באמת לחסות על הפערים או לצמצם את אי החפיפה בין ההדרכה וההתאמה של מכלול חוקים לחברה שלכם ספציפית, ובין הביצוע של זה בפועל בתוכנות השכר והנוכחות, שהיא בעצם תוכנה אחת. אנחנו מעודדים אתכם לפנות אלינו גם בשאלות או בבעיות שלכם, ונשמח לעזור לכם. תודה רבה.